בפרשת קורח יש תיאור מאוד קשה של מה שקרה אחרי המחלוקת הגדולה. בפסוק כתוב כך, וידבר השם למשה לאמור, דבר אל העדה לאמור, העלו מסביב למשכן קורח דתן ואבירם. ויקום משה וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל, וידבר אל העדה לאמור, סורו נא מעל עולי האנשים הרשעים האלה, ואל תיגעו בכל אשר להם פן תיספו בכל חטאתם. ויעלו מעל משכן קורח דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח עוליהם, אנשיהם ובניהם וטפם. ואז משה אומר כך, ויאמר משה, בזאת תדעון כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה כי לא מליבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם יפקד עליהם, לא השם שלחני. ואם בריאה יברא השם, ופצתה אדמה את פיה ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שעולה, וידעתם כי נייצו האנשים האלה את השם. אז משה מודיע להם את זה עוד לפני, ואז כתוב כך, ויהי ככלותו לדבר את כל הדברים האלה, ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת בתיהם, ואת כל האדם אשר לקורח, ואת כל הרכוש. וירדו הם וכל אשר להם חיים שעולה, ותכס עליהם הארץ, ויעובדו מתוך הקהל. אז מה שכתוב שם זה שהם ירדו, האדמה פצתה את פיה, הייתה שם משהו דומה לרעידת אדמה, והיא בלעה אותם והם ירדו חיים שעולה. כמובן שאחרי שהם היו שם פרק זמן ולא יכלו לאכול ולנשום, אז כנראה שהם מתו, אבל כשהאדמה בלעה אותם הם ירדו חיים שעולה. עכשיו, אחד הדברים המעניינים ואליו אני רוצה לכוון את הדברים היום, זה העניין שכתוב פה בפסוק, ואת כל האדם אשר לקורח. לקורח היו ילדים. היו לו שלושה בנים לקורח. כמו שכתוב בספר שמות, שמונים שם את השמות, ובני קורח, אסיר ואלקנה ואבי אסף. וכל האדם אשר לקורח כולל גם אותם, והם נבלעו באדמה. חיים שעולה. כשאנחנו פותחים את ספר תהילים, אנחנו נמצא מזמורים בתהילים, שמתחילים במילים שיר מזמור לבני קורח, משכיל לבני קורח. באמת יש 11 פרקים בתהילים שנאמרו על ידי בני קורח. עכשיו, בתורה עצמה, אצלנו בפרשה כתוב שכל האדם אשר לקורח נבלעו באדמה באותו עונש שפקד את דתן ואבירם ואת קורח ואת עדתו. אבל כתוב בפרשת פנחס, כמה פרשיות קדימה, פרשת פנחס בספר במדבר, ובני אליאב ומואל ודתן ואבירם, הוא דתן ואבירם קריע העדה אשר ייצאו על משה ועל אהרון בעדת קורח בעצותם על השם, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת קורח במות העדה, באכול האש את 50 ו-200 איש ויהיו לנס, ובני קורח לא מתו. אז רגע, נראה לאט לאט. קודם כל בפסוקים כתוב שהם לא מתו. זאת אומרת, הם נבלעו באדמה, כתוב שכולם נבלעו באדמה. כל האדם אשר לקורח זה כולל גם את הילדים שלהם. והם נבלעו באדמה, אבל הם לא מתו. הם לא מתו. אז מה פירוש? מה קרה להם? ואיך אחרי זה הם גם... כמו שאמרתי, 11 מזמורים בתהילים מיוחסים להם. אז רש"י אומר, ובני קורח לא מתו, הוא מביא את המדרש. הם היו בעצה תחילה. כלומר, בהתחלה הם היו עם אבא שלהם, בעצה הזאת של המרד נגד משה. ובשעת המחלוקת, כלומר, עוד תוך כדי, ונראה בהמשך יותר פירוט של זה, הרהרו תשובה בליבם. לפיכך נתבצר להם מקום גבוה בגיהינום וישבו שם. כך רש"י מביא בשם הגמרא. אני אצטט עוד רש"י אחד לפני שנראה את הגמרא, על הפרק הראשון בתהילים, שמזכיר את בני קורח, הוא פרק מ"ב. למנצח משכיל לבני קורח, כאייל תערוד על אפיקי מים וכולי, אומר רש"י שם, בפסוק הראשון, פרק מ"ב, פסוק א', אומר רש"י בתהילים, לבני קורח, מי הם? אסיר ואלקנה ואבי אסף. הם היו תחילה בעצת אביהם, ובשעת המחלוקת פרשו. כאן הוא קצת מפרט יותר, פרשו, מה זאת אומרת? וכשנבלעו כל סביבותיהם ובלעה הארץ את פיה, נשאר מקומם בתוך פי הארץ, כלומר
פתח, הם לא נפלו למטה. כי עניין שנאמר, ובני קורח לא מתו. ושם אמרו שירה, ושם יסדו המזמורים הללו, ועלו משם, ושרתה עליהם רוח הקודש, ונתנבאו על הגלויות ועל חורבן הבית ועל מלכות בית דוד. וואו. אז הם נבראו באדמה, אבל הם היו בפתח, כלומר כולם נפלו למטה והם נשארו קרוב לפי האדמה, שם הם אמרו שירה, ושם הם יסדו את המזמורים האלה שאנחנו קוראים בתהילים של מזמור לבני קורח, אבל אחרי זה הם גם עלו משם, והיה להם גם, הם חיו בעולם הזה אחר כך, הם היו מבאי הארץ וכן הלאה, והיו להם גם ילדים, ואגב שמואל הנביא הוא מבני בניהם. שמואל הנביא. לא, פנחס היה בן אהרון הכהן. אנחנו מדברים על שמואל הנביא מבני קורח. עכשיו, הרש"י אמרתי מביא את הגמרא, זה מדרש בגמרא. בואו נראה את הגמרא במסכת סנהדרין. בדף ק"י, ובני קורח לא מתו, תנא משום רבנו אמרו, רבנו זה רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, מקום נתבצר להם בגיהינום, וישבו עליו, ואמרו שירה. מקום נתבצר, אומר רש"י, מלשון עיר בצורה. התקין להם הקדוש ברוך הוא מקום גבוה שלא העמיקו כל כך, כלומר הם לא נפלו למטה יחד איתם ולא מתו. עכשיו הגמרא מספר את סיפור מדהים, הוא מופיע בגמרא בסנהדרין וגם במסכת עבודה, וגם במסכת, לא, במסכת סנהדרין וגם במסכת עבודה זרה. כאן בדף ק"י, הגמרא מספרת כך, אמר רבא בר בר חנה, סליחה, לא במסכת עבודה זרה, במסכת... במסכת... מה רבי יהודה הקדוש אמר? כן, כן, כן. אז אמרו את הדברים האלה משום רבנו הקדוש, ועכשיו יש סיפור. אמר רבא בר בר חנה, רבא בר בר חנה היה אחד מהמוראים בתלמוד. מופיעים הרבה מאוד דברים מהדברים שהוא אמר, סיפורים פנטסטיים במסכת בבא בתרא. אז הוא אמר שפעם אחת הוא הלך במדבר, וראה אותו, התלווה אליו, סוחר ערבי, סוחר ישמעאלי, ואמר לו, בוא אני אראה לך כל מיני דברים מופלאים. שם במדבר סיני, ואומר לו, אתה רוצה לראות את המקום שבו נבלעו באדמה קורח ועדתו? כלומר, קורח, עדתם ואבירם וכו'. אני יכול להראות לך את המקום. הוא הולך לאיזשהו מקום, הוא מראה לו מקום שיש שם בקיעים בקרקע. מין כזה מכתשים כאלה. הוא אומר לו, תראה מה אני אעשה, הוא לקח גיזה של צמר, הסוחר הישמעאלי הזה, לקח גיזה של צמר, הרטיב אותה במים, שהיא תהיה רטובה, ושם אותה על החוד של החרב שלו, של החנית שלו. הוא הכניס את זה, והעביר את זה מעל החריץ הזה שהיה באדמה, וזה נשרף. למרות שזה היה ספוך במים, זה נשרף. הוא אומר לו, זה המקום שבו נבלעו קורח ועדתו. הוא אומר לו, איך אתה יודע? אז הוא אומר לו, תתקרב קצת, תשים את האוזן ותגיד לי מה אתה שומע. והוא שם את האוזן, רבא בר בר חנה, המורה בתלמוד, שמספר את הדברים, והוא אומר שהוא שומע, שמשם יוצאים קולות שאומרים, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדאים, בדאים זה שקרנים. אמר לו אותו ערבי, אני מגיע לפה מדי פעם, ואני יודע שכל 30 יום, יש שם איזו תופעה מעניינת, כל 30 יום, עולה משם עשן, וכשאני מקשיב, אז אני שומע את המשפט הזה. משה אמת ותורתו אמת ואנחנו בדיים. זה תקופת התלמוד. תקופת התלמוד לפני 1,700 שנה. זה הרבה הרבה זמן אחרי, אחרי בליעת... מאיפה שומע את זה? מהאדמה, מתוך האדמה. מתוך האדמה, כי הם נבעו בתוך האדמה. עכשיו, המדרש מביא דברים מאוד מרתקים בקשר לעניין הזה, והוא אומר ככה, מה זאת אומרת שבני קורח הרהרו תשובה בליבם? אז אחד מהמזמורים לבני קורח, מזמור על שושנים, אומר, רחש ליבי דבר טוב. זה חלק מהמילים באותו מזמור בתהילים, רחש ליבי דבר טוב. ויש פה איזה דבר טוב, שדוד המלך בתהילים, שהוא כותב, אגב, בגמרא במסכת בבא בתרא, בסוף פרק ראשון כתוב, שדוד המלך כתב את ספר תהילים על ידי 10 אנשים. לא דוד כתב את כל ספר תהילים. יש הרבה מזמורים בתהילים שמתחילים במילים מזמור לדוד. אבל יש תפילה למשה איש האלוהים, ומזמור לבני קורח, וכן הלאה. יש כל מיני מזמורים. אז הוא אמר את זה בשם
עכשיו, הוא אומר זה בשם בני קורח. זאת אומרת, הדברים האלה נאמרו בשם בני קורח, שהיו בעצם אותם שלושה בני קורח, ובניהם ששירתו אחרי זה בתור לוויים, הם היו המשוררים בבית המקדש, אז הם חיברו את המזמורים האלה. אז רגע, כאילו הוא אסף את המזמורים? כן, הוא ריכז את המזמורים, ורובם נכתבו על ידו, והיתר נכתבו על ידי אחרים, אבל אכן, לשון הגמרא, דוד כתב את ספר תהילים על ידי 10 אנשים. עכשיו, בפסוק הזה בתהילים כתוב, רחש ליבי דבר טוב. רחש זה מלשון רחש. דבר שלא נאמר בקול רם, אלא בשקט. ליבי, הלב שלי, דבר טוב. אומר על זה המדרש, מה שקרה זה ככה. לבני קורח הייתה דילמה מאוד גדולה. קודם כל, בכמה מקומות כתוב שהם היו אנשים צדיקים. הם היו צדיקים, 3 בני קורח. אסיר ואלקנה ואביסר. עכשיו, מה שקרה זה שאבא שלהם עורר את המרד כנגד משה. אז הייתה להם בעיה הלכתית, הייתה להם בעיה תורנית. מה עושים? מצד אחד, הם הרי מתריסו, אם אתם זוכרים, נדב ואביהו, סליחה, אלעזר ואיתמר, דתן ואבירם. דתן ואבירם, משה רבנו קרא להם, אמרו, אנחנו לא באים אליך. תבוא אתה אלינו, אנחנו לא באים אליך. והם פשוט התריסו על מנהיגותו, וקורח השתתף בזה גם כן. עכשיו, מה שקרה זה שמשה הלך לקראתם, והיה כמו משה וילך, הם לא באו אליו, הוא הלך אליהם. עכשיו, כשהוא הלך אליהם, הם עמדו בכוונה, במין בוז כזה. קורח היה שם, והילדים של קורח, אסיר ואלקנה ואבי אסף, היו שם על ידו. עכשיו, הייתה להם בעיה. מצד אחד, הם מחויבים בכבוד אביהם, ואפילו שהם מבינים שהוא עושה פה דבר לא ראוי, אבל הם לא יכולים לצאת נגדו, כי זה יהיה ממש ביזוי, זאת אומרת, כאילו אנחנו לא מסכימים איתך. אז מצד אחד הם אומרים, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. אז אנחנו צריכים להיות יחד עם אבא שלנו. מצד שני מגיע משה רבנו, מה, אנחנו לא נקום לכבודו? אם לא נקום לכבודו, בגלל שאנחנו כאילו משתפים פעולה עם אבא שלנו, אז אמנם קיימנו מצוות כיבוד אביהם, אבל מה עם כבוד התורה? והם מאוד מאוד התלבטו. מצד אחד הם היו אבא שלהם, כי באופן טבעי, ילדים מרגישים קרובים לאבא שלהם, והם חשבו שם, בהתחלה הם חשבו שהוא צודק. מצד שמי, כשזה הגיע למצב שאם ככה הם צריכים עכשיו חלילה לזלזל בכבודו של משה, הם התלבטו ובסוף הם החליטו לקום לכבודו של משה. והם אמרו שבעניין הזה זה לא ראוי לא לכבד את משה וגם אביהם חייב בדבר הזה, וזה מה שהם עשו. אבל... איך? לא, הילדים של קורח, הילדים של קורח. וזה המשמעות של רחש ליבי דבר טוב. הדבר טוב בא בלב. ובגלל זה הם נבלעו באדמה מכיוון שבסך הכל הם כן היו עם קורח ועם עדתו, אבל בגלל שהם כיבדו את משה והייתה להם דילמה, וזה נקרא שהם פרשו תוך כדי המחלוקת, הם פרשו, לכן התבצר להם מקום. זאת אומרת, הם נשארו מאוד סמוך לפי הארץ, ואז כשהם ראו מה קרה לכולם, שהם נבלעו באדמה, הם רצו ממש לעשות תשובה והם לא יכלו לדבר. אז הם הרהרו תשובה בליבם, וזה הספיק. וזה הספיק, הקדוש ברוך הוא קיבל אותם עם התשובה שבלב, וכמו שכתוב פה, באמת, הם יצאו. הם יצאו, והם שרו את המזמורים האלה, הם הפכו להיות נביאים. ובפסוקים האלה בתהילים צריך לדעת, כל התהילים, הזכרתי את זה בעבר כמה פעמים, אבל כל התהילים, כל התנ"ך כולו הוא ברוח הקודש. על ספר תהילים כתוב באופן מיוחד שכתובים בו סתרי ההנהגה של הבריאה. ובפרקים שהם כתבו בתהילים יש נבואות על מלכות בית דוד, על חורבן הבית, על מלכות בית דוד באחרית הימים. הדברים האלה הם דברי נבואה. הם זכו להיות נביאים ולשורר שירים בבית המקדש. ויותר מזה, מצאצאיהם יצא שמואל הנביא. הגמרא מזכירה גם שקורח היה פיקח, המדרש מביא את זה, וקורח שפיקח היה מה ראה לשטות זו. זה לשון המדרש. מה הכוונה? כשמשה רבנו, הרי בעצם על מה, על מה היה הוויכוח? צריך להבין, צריך למקד נכון על מה היה הוויכוח. אי אפשר להגיד שהם חלקו על עצם נבואתו של משה. שהרי הם היו במעמד הר סיני, קורח ודתן ואבירם. ואני אגיד לכם יותר מזה. לפני מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו,
הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. זה נאמר לפני מעמד הר סיני, אחרי 10 מכות מצרים ואחרי קריאת ים סוף. מה זאת אומרת, וגם בך, הקדוש ברוך הוא מבטיח למשה, שאחרי מעמד הר סיני יאמינו בו לעולם. מה זה לעולם? מה זה האמונה הזאת? הרי עוד לפני זה, בקריאת ים סוף כתוב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז הרמב"ם אומר דבר מדהים, הוא אומר את הדבר הזה בשני מקומות, הוא אומר את זה בהלכות יסודי התורה, הוא אומר כך, שמעמד הר סיני הוא הבירור הסופי והמוחלט לנבואתו של משה רבנו שהיא אמת. אף על פי שכתוב כבר בקריאת ים סוף, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אבל קודם לא רואים בעיניהם שהקדוש ברוך הוא בעצמו מדבר עם משה, וזה לא קרה עד מעמד הר סיני, עדיין יש מקום לשאלות, הרהור ומחשבה, כמו שהרמב"ם אומר. כאן הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו שאחרי מעמד הר סיני, שהם יראו שאני מדבר איתך, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, וגם, ושהעם יראה שאני מדבר איתך, יאמינו בך לעולם. מכאן אומר הרמב"ם, שעד דבר זה, כלומר עד מעמד הר סיני, לא האמינו בו אמונה שהיא עומדת לעולם, אלא אמונה שיש אחריה הרהור ומחשבה. המעמד הר סיני, אבל עשה את זה. קורח היה במעמד הר סיני. עכשיו, הרמב"ם באיגרת תימן, אני חושב שציטטתי את זה בעבר באחד מהשיעורים האחרים, אומר דבר מעניין, הוא אומר, כל מי שהיה במעמד הר סיני, יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא, שכל מי שעמדו רגליו על הר סיני, יהיה נאמן להשם ולתורתו, זאת אומרת, מקבל את נבואת משה ואת תורת משה, לעולם ועד, הוא ובניו ובני בניו עד סוף כל הדורות. כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, ובעבור ישמע מדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. עד כדי כך אומר הרמב״ם, שאם במהלך הדורות יהיה אדם מישראל שיעזוב את התורה, ויכפור באלוקים ובתורה, וימות בכפירתו, זאת ראיה שלא עמדו רגלי אבותיו על מעמד הר סיני. מכיוון שאם כן, אז יש הבטחה. יש הבטחה. צריך להבין את זה כדבר בפני עצמו, כי איך זה מסבירים הדברים שקורים היום, אבל לא נכנס לזה עכשיו. אני חוזר עכשיו לקורח. קורח היה שם. קורח היה שם, ואם כן הוא מאמין בנבואתו של משה שהיא אמת, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח. אז איך עכשיו הוא מערער, ועל מה בדיוק הוא מערער? יותר מזה. כשמשה עלה להר 40 יום ו-40 לילה, וירד עם הלוחות הראשונים, נכון? הוא שבר את הלוחות, למה? בגלל חטא העגל. למחרת כתוב שהוא אומר, משה, מי להשם אליי? ויאספו אליו כל בני לוי. כל בני לוי זה כולל את קורח. אז קורח לא עבד את העגל, וקורח היה נאמן לתורה. מה קרה לקורח? זה הרקע של השאלה של המדרש, וקורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? אבל זה לא סתם שטות, זה הרבה יותר מזה. משה רבנו אמר להם, תראו, אתם, מה אתם רוצים? הם רצו, קורח אמר, אתה מינית את אהרון לא בשם השם. אתה החלטת על זה, השם לא אמר לך. כולם קדושים, אני רוצה להיות הכהן הגדול. אז היה פה ויכוח בשאלה, האם משה רבנו מינה את אהרון מדעתו או בשם השם? על זה היה ויכוח. לא על עצם השאלה שמשה רבנו הוא שליח האלוקים, אז זה כוח לא ערער. הוא רק אומר, לא כל מה שאתה אומר לנו נאמר לך בשם השם. עכשיו, פה באופן ספציפי על מה הוויכוח, על השאלה מי הוא הכהן. מה אומר להם משה? בסדר, אתם רוצים? אתם לא שמעתם שהקדוש ברוך הוא אומר לי למנות את אהרון, נכון? אתם רוצים בכל זאת הוכחה, אבל תדעו לכם שהדבר הזה הוא מסוכן. למה הוא מסוכן? כי הדרך לברר מי הוא הכהן, יהיה דרך העניין של הכתרת הקטורת. והיה אשר יבחר השם הוא הקדוש. מה זה אומר? יש פה 250 אנשים שכולם טוענים לכהונה גדולה, וחוץ מהם קורח, כן? הוא אומר להם, תראו, זה דבר מסוכן, זוכרים? הילדים של אהרון, נדב ואביהו, הקריבו אש זרה אשר לא ציווה אותם, ויצא אש מיפ משנה אשר משרפה אותם. זאת אומרת, מי שמקטיר קטורת והוא לא ראוי לזה, יוצאת אש ושורפת אותו. עכשיו תבינו שזה מה שיקרה. יש פה 251 אנשים, 252 אנשים, 250 איש, קורח ואהרון הכהן.
עכשיו, השאלה שלכם, מי הוא הכהן, נכון? רק אחד יישאר בחיים, שתבין. כל היתר יישרפו. שואל המדרש, וקורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זאת? הרי הוא הולך להתדבט כאן. רק אחד יישאר בגלל מתוך ה-150 רק אחד? רק הקדוש. כי כל האחרים הקטירו קטורת זרה, ולכן הם ימותו כמו לדב ואביהו. אבל למה הם הקטירו? לכן, מה? זה משהו, תראה, היה ויכוח בשאלה מי אמור להיות הכהן הגדול. הם האשימו את משה רבנו שהוא מינה את אהרון לא מפי השם, אלא מדעתו. אמר להם, משה, כן, בואו נבדוק את זה, והשם יוכיח, כן? איך הוא יוכיח? רק מי שבאמת השם בחר בו, הרי יש כהן גדול אחד, אין מאה, יש אחד. אבל אולי זה סתם היה מינוי, כלומר. בסדר. היה אחד מדעת משה רבנו, אז כל אחד יכול לעשות את זה ולא ימות, זה מה שהם חשבו. אוקיי, אז עכשיו הוא אומר להם, שימו לב, אנחנו עכשיו נעשה לא אני, השם יוכיח את מי הוא בחר. והיה השם יבחר בו, הוא הקדוש, בסדר? אבל שימו לב במה זה כרוך. כל מי שיקח קטורת ויקטיר קטורת והשם לא בחר בו, יישרף. רק אחד יישאר בחיים. והם הלכו על זה. וקורח הוביל אותם. עכשיו השאלה היא, זה שטות. נכון. זה שטות. מה ראה קורח לשטות זו? אז המדרש אומר דבר מרתק. המדרש אומר שקורח היה פיקח, והוא ראה ברוח הקודש, היה לו גם רוח הקודש. הוא ראה שעתיד שמואל לצאת מזרעו. שמואל הנביא. ועל שמואל כתוב, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, ששקול שמואל הנביא כנגד משה ואהרון גם יחד. עכשיו, הוא עשה חשבון כזה. שמואל הרי עוד לא נולד, ואם שמואל יוצא ממני, זאת אומרת שאני צריך להישאר כדי ששמואל ייוולד. לכן, אני יכול לעבור את הבדיקה הזאת ואני אשאר בחיים. זה השטות. עכשיו, הרי הוא ראה ששמואל עתיד לצאת מזרעו של שמואל שקול כנגד משה ואהרון. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. עכשיו הוא אומר, שמואל עתיד לצאת ממני, ממילא אני צריך להישאר בחיים כדי ששמואל יצא ממני, נכון? עוד הרבה דורות, קדימה. לכן אני מובטח שאני הולך לחיות, לכן אין לי בעיה ללכת ולהקריב את הקטורת, כי אני יודע שאני אשאר בחיים, כי אחרת איך שמואל הנביא יצא ממני. אבל הוא יצא מהילדים שלו. זו הייתה הטעות שלו, זאת הייתה הטעות שלו. עכשיו, מה שקרה זה שכל המשפחה שלו הייתה יחד איתו. גם הילדים שלו היו יחד איתו, הם לא הקריבו את הקטורת, אבל הם היו יחד איתו במרד נגד משה. ואז מה שקרה זה שבאמת פצתה אדמה את פיה. אגב, כתוב במדרש דבר מעניין, יש קורח, 250 האיש שלא היו, שנייה, 250 האיש מקריבי הקטורת היו מכל השבטים בישראל. חוץ מדתן ואבירן וקורח, היו 250. ה-250 אלה נשרפו, ותצא אש מלפני השם ותאכל את 250 איש מקריבי הקטורת. מה קרה עם קורח בעצמו? קורח בעצמו, גם כן כתוב, ואתה ואהרון איש מחתתו, אז הם גם כן שמו מחתות, גם קורח. מה קרה עם קורח? האם קורח נשרף או לא? אז המדרש אומר שהוא גם נשרף וגם נבלע. כי הרי דתן ואבירן וקורח ומשפחותיהם נבלעו באדמה. קורח גם נשרף וגם נבלע. עכשיו, אז עכשיו מה שקרה, זה שכהן וכל המשפחה שלו הייתה איתו, אז הם נבלעו באדמה. עכשיו, כשהם נבלעו באדמה, איך אם כן יצא שמואל הנביא? מתבצר, בגלל שהילדים שלו עשו תשובה, ואת זה הוא לא ראה. את זה הוא לא ראה. הוא ראה ברוח קודש, עתיד שמואל לצאת ממנו. עכשיו, הוא חשב לעצמו, שמואל לא יכול לצאת ממני אם כל המשפחה שלי תחלה, נכון? מה הוא לא ראה, מה הוא לא ידע? שהילדים שלו יעשו תשובה. אז הילדים שלו יראו תשובה תוך כדי המרד, עוד לפני הבליעה באדמה. כשבא משה לקראתם, הם החליטו, למרות שלכאורה זה יהיה פגיעה בכבוד אביהם, אבל כבוד התורה עדיף, ולכן הם קמו לקראתו. ודבר שני, כשהארץ בנעה אותם, בגלל זה נתבצר להם מקום גבוה מאוד קרוב לקצה, לשפה של הארץ, כלומר הם לא נבלעו למטה באדמה, התבצר להם מקום, ואז הם הרהרו תשובה, ובגלל זה הם ניצלו וזכו להיות נביאים, ומהם יצא שמואל הנביא. את זה לא ראה, את זה לא ראה קורח. הם הראו ראה, אבל הוא לא הבחין. הוא לא ראה נכון, הוא לא ראה נכון. הוא ראה רק את עצמו. וזאת בדיוק הבעיה. עכשיו אני רוצה לצרף את זה קצת, ככה, ממש בכמה מילים, למה שלמדנו בשבוע שעבר על פרשת המרגלים.
קראנו בשבוע שעבר בפרשת המרגלים, והזוהר מבאר מה גרם למרגלים. טוב, אנחנו רואים כל הזמן את המצב הזה שכל הניסיונות שניסו בני ישראל את משה במדבר, את הקדוש ברוך הוא במדבר, הם נראים לנו לא מובנים, הם נראים לנו שכולם הם שטות. שטות, מה אתה רואה? הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממצרים, 10 מכות מצרים, קריאת ים סוף, אחרי זה מתלוננים על המן, על האוכל, הוא מוריד להם מן מן השמיים, ואחרי זה עוד ממשיכים להתלונן, ועוד ועוד ועוד, זה, כל זה נראה ממש שטות. אז גם צריך ללמוד, וזה דבר שוב, אפשר ללמוד אותו גם מהפרשה הקודמת וגם מהפרשה הזאת, שגם אנשים פיקחים וחכמים, כתוב, השוחד יעבר עיני חכמים. השוחד יכול לעוות את הראייה גם של אנשים חכמים וחוכמים. החוכמה לא עומדת לאדם במקום שיש להם נגיעה. מה? בדיוק, בדיוק. אז כאן אני צריך להבין שני דברים, גם מה קרה למרגלים וגם מה קרה לעם ישראל. אז שוב, אני לא אחזור לפרשה הקודמת, אבל מה שקרה שם, הזוהר אומר שהמרגלים חששו לאבד את התפקיד שלהם. הם היו אמורים להיות ראשי העם, הם היו ראשי העם, והם פחדו שכשהם ייכנסו לארץ ישראל, מכיוון שכל המציאות תהיה במציאות רוחנית אחרת, יתבקשו ראשים אחרים והם יאבדו את הג'וב שלהם. עכשיו, לא בטוח שהם אפילו חשבו על זה ברמה של המודע, אלא בתת מודע, אבל עובדתית זה מה שאיבד את דעתם להסתכל על חצי הכוס הריקה, ולהגיד, לא, זה התאבדות לאומית, והם חזקים מאיתנו והכל. ואמר להם כלב, אך בהשם אל תמרודו. אתם עומדים בהשם, אם אתם אומרים, אם אתם עושים את החשבונות שהם חזקים, נכון הם חזקים, נכון הם יושבים בערים בצורות, אבל השם איתנו. פתאום אתה רואה, וזה הכוח של השטות. שטות זה מצב שבו השכל מתעוות, לא רואה, וזה יכול להיות אצל הפיקחים הכי גדולים בעולם. ככל שאדם יותר פיקח, אבל אם יש לו נגיעות, הנגיעות שלו יעבדו את השכל בצורה הכי לא מתקבלת על הדעת. משל, מה הדבר דומה? שמעתי פעם משל בעניין הזה. תראו לעצמכם מטוס שטס במהירות עצומה. ככל שהוא טס יותר מהר, חשוב שהוא יהיה מכוון באופן מדויק. כי אם במערכת הניווט שלו יהיה משהו שיסיט אותו אפילו סנטימטר אחד בתחילת הטיסה, בתחילת היציאה לדרך, ככל שהוא טס יותר מהר, זה יהיה הרבה הרבה יותר. ככל שהוא יותר עוצמתי, העיוות יהיה גדול יותר. וזה העניין של השכל. ככל שלאדם יש את השכל הכי גדול והכי חכם והכי מבריק והכי מעמיק בעולם, אם יש לו נגיעה, אז הנגיעה הזאת תשנה את השכל והוא יגיע למצב הכי הפוך מהשכל הישר. בגלל הנגיעה. וזה השטות. זאת השטות של קורח, זאת הייתה השטות של המרגלים, וזאת הייתה בעצם השטות של כלל ישראל, שכתוב ויבכו כל העם. ואחד המרגלים, ויבכו כל העם בלילה ההוא. שוב, מה היה שם? הם אמרו, אם ניכנס לארץ ישראל, נצטרך להיות מחויבים בכל המצוות, יותר נוח לנו במדבר, יורד מן, לא מחויבים במצוות, קיבלנו את התורה, אבל בעצם אנחנו עכשיו לא יכולים עדיין לקיים אותה, שהרי יש רבות ממצוות התורה עם מצוות התלויות בארץ, ולכן כאילו היה להם נוח לקבל את הדיווח הנגטיבי של המרגלים, כי זה עושה להם דיליי. זה קצת דוחה את המחויבות. בואו תראו את כוחה של נגיעה. כוחה של נגיעה זה דבר מדהים, זה דבר שלמעשה מי שמסתכל עליו הוא אפילו, אפילו דבר מזעזע. כלומר, שאנשים חושבים, תשמע, אם יש לך שכל ישר, אז אתה ודאי מתנהל נכון. ממש לא. השכל מנווט על ידי הלב. ולכן, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו אחרי הסיפור של המרגלים על פרשת ציצית. וראיתם אותו, ולא תטורו אחרי לבבכם, כי הלב מכוון את המוח. הלב הוא המפתח. אנשים לא חושבים עם המוח, אנשים חושבים עם הלב. זאת אומרת, נכון שבפועל הם מגישים למוח, טוב, תן לי את הדרך הטובה ביותר כדי לעשות את... אבל מה? מה המטרה? מי נותן הוראות למוח איך לראות את הדברים? נטיות הלב. ולכן חשוב הדבר, ונועה אצל קורח, אז כתוב שהוא התקנה, היה לו קנאה. הוא התקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. עוזיאל היה קורח, אגב, קורח ומשה רבנו היו בני דודים. הילדים של קהת, ובני קהת, עמרם ויצהר וחברון ועוזיאל. 4 ילדים היו לקהת. עמרם זה אבא של משה. יצהר זה אבא של קורח. קורח בן יצהר בן קהת.
אז קורח ומשה היו בני דודים. עכשיו, במה התקנה קורח? בנשיאותו של אליצפן. אליצפן היה הנשיא על כל בני קהת, והוא למעשה הבן של האח הצעיר בין ארבעת האחים, שאחד מהם היה אבא שלו. זה היה אמרם ויצהר וחברון ועוזיאל. והבן של עוזיאל הפך להיות הנשיא של שבט קהת, של משפחת קהת, והם היו אגב נושאי המשכן. הם היו נושאי הארון. קורח היה מנושאי הארון. הוא לקח על הכתפיים שלו את ארון השם במדבר. אז מדובר לא באנשים פשוטים. מדובר באנשים גדולים מאוד. את והנה, המשכן? את הארון. את המשכן כולו נשאו כל שבט לוי. אבל העבודה של בני קהת הייתה לקחת את כלי הקודש עצמם, זאת אומרת, את הארון בעצמו. קורח היה מנושאי הארון. זה מדהים, אפשר לשאת את הארון ולהגיע למצב של כפירה. עכשיו, הדברים האלה התחילו מקנאה, אבל שימו לב לאן זה הגיע. זה הגיע למצב שהוא מאשים את משה רבנו שהוא אמר דברים שלא בשם השם. זה לא כפירה. כן, כתוב שהוא היה אפיקורוס. הוא אומר, אין משה נביא ואין תורה משמיים, עד כדי כך. זאת אומרת, הדברים התחילו ממקום הרבה יותר נמוך, אבל לאט לאט הם התגלגלו למצב שהוא היה חייב כדי להעמיד את שיטתו, לכפור בהכל. הילדים שלו מזהים את העניין, מצד המחויבות שלהם כלפי האבא שלהם, הם צריכים כאילו להיות איתו, מצד שני הם מבינים שזה לא נכון, והם יראו תשובה, אז לכן הם נענשו כי הם נבלעו באדמה, אבל התבצר להם מקום, והם זכו בגלל התשובה להיות נביאים ומשוררים בבית המקדש, ומזרעם יצא שמואל הנביא. אז אמרת שהם נפלו וזה, אז מה קרה איתם? לא אני נתראה את זה. הם נפלו, אבל מתבצר להם מקום למעלה, זאת אומרת, הם היו קרוב... הם יצאו משם. רש"י אומר, שלאחר זמן הם יצאו משם, ועלו משם והפכו להיות נביאים ומשוררים. אז הם עלו משם והקימו משפחות והקימו ילדים. זה הדבר המרתק. עכשיו, אחד מהדברים הפרקטיים שאפשר להוציא מזה, זה דילמות מוסריות שאני נתקל בהם היום. הרבה מאוד אנשים, לא אני באישית, אבל אני מכיר אנשים שיש להם את הדילמות האלה. חלילה, זה לא לגמרי דומה, אבל שוב, התורה לא מספרת לנו סתם סיפורים. כל סיפור שהתורה מספרת לנו, כל דבר שמופיע, הוא בא ללמד אותנו. כל דבר בתורה הוא תורה, דהיינו הוראות. עכשיו בואו תראו את הדילמות האלה. אני מכיר הרבה אנשים שנמצאים במצבים של דילמות כאלה, והם לא יודעים מה לעשות. ולפחות הם באים, הם מבינים שיש פה בעיה והם באים לברר. אשריהם. ואם הם מקבלים את ההנחיות עוד יותר טוב. יש היום, במציאות של ימינו, יש מצב מאוד מאוד מוזר. מצד אחד הוא מבורך, מצד שני מאוד עצוב שהגענו למצב כזה. שילדים שגדלו במשפחות רחוקות מיהדות, רחוקות מתורה ומצוות, שוב לא באשמתה. כל אלה שרוב היהודים שאינם שומרי תורה ומצוות הם אינם רשעים. כבר דיברנו על זה המון פעמים. הם תינוקות שנשגו, שטפו להם את המוח. זה לא שהם יודעים והם בכוונה עושים נגד, הם פשוט לא יודעים. ומה שהם כן יודעים, הם יודעים עקום, כך שהם נידונים כאנוסים לגמרי. עכשיו, יש מצבים כאלה שיש הרבה מאוד ילדים של משפחות, שגדלו במשפחות כאלה, ילדים, אני לא מתכוון ילדים בגיל 4. בוגרים, שהתקרבו ליהדות. התחילו לשמור שבת, התחילו לשמור תורה ומצוות, התחילו לשמור כשרות. ועכשיו יש להם בעיה. כי הם יודעים שהם עושים את האמת, הילדים. מצד שני, הם יודעים שההורים שלהם לא עושים. עכשיו, לא מתוך כוונות רוע, לא מתוך כוונות זדון. נגיד עוד פעם שהם אנוסים, והם תינוקות שנשבו, והכל. אבל אתה נמצא במצבים, מי שנמצא בסיטואציה כזאת, נמצא במצבים מאוד קשים. כי הוא צריך עכשיו, איך הוא פועל בתוך סיטואציה? למשל, אני אתן לכם דוגמה שחוזרת על עצמה המון פעמים. ילדים שהתקרבו ליהדות, ילדים הכוונה שוב, אני בכל הגילים, מתכוון גם לכאלה שיש להם זוגות צעירים. אפילו עם משפחה, אני יודע, של ילדים בגיל 3, 4, 5, וההורים שלהם חזרו בתשובה ויש להם סבא וסבתא. זאת אומרת, הורים להורים. עכשיו, הם מתחילים לשמור מצוות, הם מתחילים להבין שזה רציני, והם עושים את זה נכון. ועכשיו הם מגיעים לבקר את ההורים שלהם, ואימא מציעה להם לאכול, והם יודעים שאימא לא קונה כשר, ובקיור מערבבים בשר וחלב, ובמדיח כלים מערבבים בשר וחלב. זה לא פשוט. זה הדילמה של בני קורח. כאילו,
מבחינה מסוימת. מצד אחד אנחנו מחויבים בכבוד ההורים, ואגב צריך לדעת את זה. כיבוד הורים זה דבר עצום, דבר מאוד חשוב, זה לא דבר של מה בכך בכלל. אולי פעם כדאי ללמוד את הלכות כיבוד הורים, אולי ניתן פעם שיעור על זה. זה דבר חשוב מאוד, דבר חשוב מאין כמותו, וצריך לדעת שכיבוד הורים הוא במדרגה, בעדיפות מאוד גבוהה. מצד שני, אם ההורים לא יודעים, והם עכשיו נפגעים, צריך מאוד להיות זהיר, עם המון המון טקט, אסור לפגוע בהורים בשום אופן שהוא. תראו לעצמכם, כל אחד יכול לחשוב לעצמו. אמא שגידלה ילד, העניקה אותו, גידלה אותו, השקיעה בו, הוא אכל אצלה הוא אוהב מאוד את המאכלים שלה. פתאום הוא חוזר ו... יודע מה, אחרי שהוא מתקרב ליהדות, הוא אומר, אני לא יכול לאכול אצלך במטבח. מה, איזה פגיעה זאת היא לאמא? אבל יש הורים שמקבלים את זה וזה משנה כבר. אז אם ההורים... מה קורה אבל אם ההורים לא משתנים? ולא רוצים לשנות, אומרים, זה הבית שלי, ככה המטבח שלי, ואתה תאכל, כי עד היום אתה אכלת כאן, ואל תספר לי סיפורים. אז מה הוא יעשה? מה הוא יחזיר עכשיו? מבחינתם של ההורים, אתה לא יכול עכשיו לשנות אותם. יש, תראי, הורים עם שכל, אז הם מבינים, מה, אתה רוצה לאבד את הילד שלך, אז תלך לקראתו. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אם הוא היה הולך למזרח הרחוק והיה חוזר עם קוקו של הרי קרישנה, אז הם היו בהלם, אבל הם היו מקבלים אותו. אבל אם הוא חוזר בתשובה, לא. למה? וואו. עכשיו, אבל השאלה היא לא מבחינתם, אני שואל מבחינתו, מה הוא צריך לעשות? זה לא פשוט, זאת דילמה הלכתית מאוד לא פשוטה. מצד אחד, יש דבר שנקרא כיבוד הורים, וזה מה שהמדרש מביא לנו כאן, שבני קורח, מצד אחד אמרו, אנחנו חייבים לכבד את אבינו, לא יכולים להטריס כנגדו ולהגיד לו, אתה טועה והכל. זה לא, הם לא בפוזיציה לעשות את זה. מצד שני, עכשיו זה מתנגש, משה רבנו מגיע, מה עושים? כן קמים או לא קמים? זאת הדילמה. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים מהסיפור של בני קורח שהם באמת היו צריכים לבחור והם בחרו נכון. זאת אומרת, ופה צריך לברר את ההלכה תמיד, יש דברים שמפני חילול השם לא חולקים כבוד, לא לרב ולא להורים, אם יש חילול השם. וכאן הם נהגו, וזה הדבר המרתק שנקרא סדרי עדיפויות. צריך לדעת שבתורה יש הרבה מאוד, בכל מערכת ערכים יש ערכים, מה קורה כשיש התנגשות בין שני ערכים? מצד אחד יש את הערך הזה, מצד שני יש את הערך הזה. מה עושים? איך מחליטים? אז בכל מערכות הערכים בעולם אין שום סדר מסודר בשאלה איזה ערך מעדיפים. כל אחד עושה עם דנדינו ומעדיף את מה שהוא רוצה. העיקר שיש לו איזה ערך. בתורה זה לא ככה. בתורה יש סדרי עדיפויות. וכתוב כך. אם הורים אומרים לילד בשבת, אני רוצה משקה חם, תדליק את הגז, תחמם מים ותכין לי תה. אז אם זה ביום חול, הוא חייב לעשות את זה. אם זה בשבת, מה עושים? אז כתוב על זה בתורה מה עושים. איש, אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו. זאת אומרת, שבתותיי תשמורו זה מעבר לאיש ואמו ואביו תיראו. למה? מכיוון שגם אביך ואמך חייבים ומצווים לשמור. זה שהם לא עושים, אז הם לא עושים, אבל ודאי שהם לא יכולים לכפות אותך לפעול נגד. זאת אומרת, יש פה סדרי עדיפויות מאוד מסודרים. ואף על פי כן צריך להיות רגיש. אף על פי כן. זאת אומרת, אסור בשום פנים ואופן ליהודי ששומר תורה ומצוות לאכול בבית הוריו אם הם אוכלים טרפות ונבלות. אסור. אסור. מצד שני, אסור לו לפגוע בהם. ולכן הוא צריך להיות מאוד חכם, ויש כמה רעיונות יצירתיים. למשל, נגיד, זוג עם ארבעה ילדים שההורים מזמינים אותם לבוא אליהם לשבת. עכשיו, הם לא יכולים לא לבוא אל משבת אף פעם. כן, אז מה עושים? עכשיו, הם בבית, הבית שלו, של ההורים טרף לגמרי. שיביאו את ההורים. מה הם עושים? אז אפשר להזמין את ההורים. אבל אם רוצים, ההורים רוצים שתלך אליהם. כן, אז מישהו, אפשר? אפשר לא להגיד, אתה יודע מה? הוא בא לאמא שלו ואומר לה, אוקיי, אני מגיע עם משפחה, עם ארבעה ילדים, אני לא רוצה שיהיה לך כל כך הרבה עבודה, אל תכין לי לשבת כלום, אל תבשלי, אל תשתגי. אני אביא את האוכל. עליי, עליי. בסדר, אבל אז יהיה יותר קל, אז יהיה יותר קל. היא תבין את הרמז, אבל זה לא פגיעה. כי אם הוא אומר, אני לא יכול לאכול אצלך בבית, זה טרף. זה אסור. זה אסור להגיד. כי אתה מאשים אותם עכשיו שהם לא בסדר. אתה לא צריך להגיד להם את זה, צריך להגיד את זה בצורה פוזיטיבית, לא בצורה נגטיבית. אני לא רוצה שהיא תבין לגמרי במה מדובר. נכון? היא צריכה להיות לגמרי סתומה כדי לא להבין על מה מדובר. אבל היא תבין שהוא לא רוצה לאכול אצלה. אבל לפחות הוא מציע לה, אני אביא את זה עליי, לא רוצה שתעבדי קשה, כן? אני מביא את הכל, אפילו לשטוף כלים את לא צריכה, אני מביא כלים חד פעמים מאוד יפים, מאוד יפים. תראי, באמת, זה משהו יפה. וזהו. אבל צריך להיות רגיש, מאוד צריך להיות רגיש, וזה הדבר שצריך ללמוד מהסיפור הזה של בני קורח.
כי אתה רואה מה שהם עשו פה בעצם, הם ניצלו מעובדן גמור, ויעבדו מתוך הקהל כל אלה שנבלעו עם קורח, והם ניצלו בגלל זה שהם היו נאמנים לאמת, ולכן רכש ליבי דבר טוב. עם הלב מכוון למקום הנכון, אפשר הרבה הרבה הצלה. אז רגע, מה שהם עשו, שמשה רבינו, אז הם קמו לקראתו, לכבודו, אבל הם עדיין היו במחלקה. נכון. הם לא אמרו כלום, רק הם קמו לכבודו. כי אם הם היו לכאורה עם אבא שלהם, הם צריכים לא להתייחס אליו. כי הרי בעצם כל העניין היה שמשה רבנו הוא לא, הוא לא. אז הם כן קיבלו אותו, מצד שני הם לא התריסו כנגד אבא שלהם. ולכן היה בו מצב שהם כן נבלעו, אבל בסוף ניצלו. הם נבלעו יחד עם הדעת כוח, אבל הם ניצלו. מפני כבוד התורה. אגב, זה דבר, נכון, זה דבר גדול שצריך סתם להבין אותו פעם, אולי נקדיש לו עכשיו איזה שתי דקות ונסיים בזה. למה באמת צריכים לעמוד מפני משה? למה צריך לעמוד מפני, לעמוד מתוך כבוד, מתוך כבוד? יש דבר שנקרא כבוד התורה. למעשה, הדבר המכובד היחיד במציאות כולה, הסברנו את זה בעבר, אני אחזור על זה עוד פעם, כי לא תמיד זוכרים. השורש של מן הכבוד זה אותיות כף ב' וד'. כף ב' וד' זה כובד. עכשיו, הכובד הוא לא כובד פיזי, אלא כובד עיוני. יש דברים כבדי משקל ודברים קלי ערך. יש נכבד ויש נקלה. שימו לב, הקל וכבד משמש פה גם בעניין הפיזי וגם בעניין הרוחני, או העניין האינטלקטואלי, העניין העיוני. הדבר הכבד ביותר במציאות, מבחינת הערך שלו, מבחינת החשיבות, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. כמו שכתוב בתהילים, דיברנו על תהילים, בואו נצטט פסוק בתהילים מוכר מאוד. מי הוא זה מלך הכבוד? זאת אומרת, לא סתם הכבוד, אלא מי הוא הטופ, המלך של הכבוד. הכבוד האולטימטיבי. מי הוא זה מלך הכבוד? השם צבאות הוא מלך הכבוד. למה? כי מלך הכבוד. כל המציאות היא תוצר של הבורא. הבורא יצר את המציאות. והכלל הוא כזה, כשאתה אומר שדבר מסוים הוא חשוב, כבד זה חשוב. כשאתה אומר שדבר הוא חשוב, הוא תמיד חשוב ביחס למשהו שהוא פחות חשוב ממנו. כשאתה לוקח כמה וכמה דברים, אתה אומר, זה חשוב. זאת אומרת, זה חשוב ביחס לדברים אחרים שהם פחות חשובים. למה הם פחות חשובים? החשיבות של הדבר החשוב, זה שכל הדברים האחרים תלויים בקיומם, בהיותו של הדבר החשוב. הוא הסיבה למציאותם. אם הוא לא תלוי במציאותו בהם, והם תלויים במציאותם בו, זה מה שעושה אותו לחשוב. ולפי זה, הדבר היחיד, החשוב והמכובד, בעל הכובד, בעל נקודת הכובד במציאות, זה בורא העולם בעצמו. לכן הוא מלך הכבוד. אלא מה? שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בתורה מצוות של כבוד. כיבוד הורים, כבד את אביך ואת אמך. שוב, מאותה סיבה. הקיום של האדם תלוי, הוא לא היה מגיע לעולם, קיומו לא היה אפשרי בלי ההורים שלו. ולכן, וזה לא רק ההורים שלו, שלושה שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. ולכן הואיל וקיומו תלוי בהם, לכן הקיש הקדוש ברוך הוא את כבודו לכבודם של ההורים, כבד את אביך ואת אמך. זה העניין של הכבוד. דבר נוסף, זה רצון השם. אתם מכירים את המושג שנקרא רצונו של אדם כבודו? כלומר, מהו בעצם הכבוד שאתה נותן לאדם? זה לכבד את רצונו, כי הרצון זה המהות של הפנימית של הדבר. אם רצונו של אדם כבודו, רצונו של הקדוש ברוך הוא בוודאי זה כבודו. מה רצונו של הקדוש ברוך הוא? התורה. התורה היא דברו של הקדוש ברוך הוא. הואי והתורה היא דברו של הקדוש ברוך הוא, וזה רצונו, וזה כבודו. לכן התורה זה דבר מכובד, לכן יש דבר שנקרא כבוד התורה. התורה עצמה. כלומר, התורה היא דבר האלוקים. וזה רצונו, ורצונו זה כבודו. כשיש רב שמלמד נכון את תורת השם, אז אנחנו מחויבים בכבוד התורה, וכבוד התורה זה לא רק הכבוד של דברי התורה בעצמם, אלא גם של מי שיודע אותם ומלמד אותם. זה מחייב את כבוד לא חוץ מהכבוד שצריך לתת לכל אדם באשר הוא אדם. אבל יש פה כבוד מיוחד שהוא כבוד האלוקים, כבוד התורה, כבוד רצון השם, וכבוד אלה שמלמדים, לומדים ומלמדים את רצון השם. ולכן יש דבר שנקרא כבוד התורה. הילדים של ארון הקודש, שהם היו הילדים
נכון. אז עכשיו שבאו, כשמשה רבנו מגיע עכשיו לדתן ואבירם ולקורח, עומדים הילדים של קורח והם לא יודעים מה לעשות. מצד אחד הם צריכים לכבד את אבא שלהם, בגלל שבתורה כתוב כבד את אביך ואת אמך. מצד שני, מי זה התורה בעצמה, או מה זה התורה? התורה היא תורת משה. עכשיו מגיע משה רבנו, הוא רבנו של כלל ישראל, משה. מגיע משה רבנו, מה עושים עכשיו? יש פה כבוד מול כבוד. הכבוד של האבא שלהם, שאנחנו מחויבים בו, כי כתוב בתורה שמשה הביא כבד את אביך ואת אמך. מצד שני, התורה בעצמה עומדת כאן, משה רבנו עצמו כאן עומד, מה עושים? אז הם הבינו את סדרי העדיפויות. זה כמו איש, אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו, אז הם קמו לכבודו של משה. והם לא חששו בעניין הזה לפגיעה בכבוד אביהם, כי יש פה כבוד כבד יותר מול כבוד פחות כבד, וזה מה שהציל אותם. זה מה שהציל אותם, וזאת הדילמה שהייתה להם. ושוב, אני אומר, לנו, הלכה למעשה, אנחנו צריכים לדעת שבכל המצבים שיש לנו דילמות, כשאנחנו רוצים לקיים את רצון התורה, אבל יש פה שני ערכים מתנגשים. נגיד, לכבד את ההורים או לכבד את רצון השם לגבי שמירת מצוות כאלה או אחרות, ונגיד שההורים אומרים לנו לעשות אחרת. אז בעניין הזה יש דילמה של התנגשות ערכים, והתורה נותנת לנו מפתח. המפתח הוא שאתה חייב לשמוע להורים שלך בכל מה שהם אומרים לך, עד שזה מגיע למצב שהם אומרים לך לא לעשות מה שהשם אומר. במקרה כזה, גם הם חייבים לעשות. זה שהם לא עושים, זה לא מאפשר להם לחייב אותך לעשות משהו נגד האמת. זהו, אלה הדברים, תזכו ואמצו. אבל זאת אומרת...